להסביר לכם כיצד להציב ולהתקין את מלכודת לניטור וללכידה של חדקונית הדקל ש-BOB משווקת ומספקת לכל המעוניינים. בשלב ראשון אנחנו נעבור על הרכיבים הפיזיקליים של המלכודת, ובשלב השני נעבור על הרכיבים הכימיים שמסופקים יחד עם המלכודת. הרכיבים הפיזיקליים של המלכודת נבחנו במספר מכוני מחקר באירופה ונמצאו יעילים ביותר לתוספת כמות הלכידה של המלכודת וכן לכמות הנקבות הנלכדות במלכודת. המלכודת כוללת 3 חלקים עיקריים: מכסה בצורת פירמידה פתוחה מלמעלה, מכסה ירוק סוגר מעל הפירמידה, קערת פלסטיק עמוקה ללכידת החדקוניות הבוגרות שמגיעות, ו4 אזיקונים שמשמשים להצמדת הרכיבים השונים. הרכיבים הכימיים אשר כלולים ביחד עם המלכודת תפקידם להוות סיגנלים ואותות שקוראים לחדקוניות להגיע מרחוק ובעצם להתקרב למלכודת ולבסוף להיכנס לתוכה ולהילכד. הרכיב הכימי הראשון היא הנדיפית פרומון, שנראית בצורה כזאתי, עם חור בחלק העליון שלה, מוכנה להתקנה. הרכיב הכימי השני הוא בקבוקון המכיל נוזל בשם אתיל אצטט, בעל ריח שמאוד מזכיר אצטון שמוכר לנו. והרכיב השלישי הוא מולסה, שאותה אנחנו שופכים יותר מאוחר אל הקערה. כיצד אנחנו מציבים? שלב ראשון, את הנדיפית אנחנו משחילים דרך החוט שנמצא במרכז המכסה הירוק. כך. שלב השני, אנחנו לוקחים את בקבוקון האתיל אצטט, פותחים אותו כמעט מעט, בעזרת חוט או חוט ברזל כורכים את החוט מסביב לפקק. החלק הפנימי של הפירמידה, של המכסה, אנחנו משחילים אותו מבפנים כך שלא יפריע לחדקוניות ליפול, ובחלק החיצוני אנחנו יוצרים מעין מעצור, כך שמתקבלת תלייה כזאת שלא מפריעה לחדקוניות. את המולסה אנחנו שופכים בערך 100-200 cc לקערה מלאה, בערך כמות כזו, ואת השאר ממלאים עם מי ברז רגילים. כל 3 הרכיבים מהווים בעלי תפקיד חשוב מאוד בעידוד החדקוניות להגיע אל עבר המלכודת ולהילכד פנימה. אחרי שממלאים במים, מערבבים קלות, ולמעשה המלכודת מוכנה לפעולה, ניתן רק לחבר את הרכיבים השונים. כאמור, יחד עם המלכודת מסופקים 4 אזיקונים רב פעמיים שנועדו לחבר את החלקים. משחילים שתי אזיקונים בשתי חריצים נגדיים. רצוי לנעול את האזיקון על החריץ כך שיהיה נוח להשחיל את המכסה, פירמידה, ופשוט משחילים את הפירמידה מלמעלה כאשר האזיקונים יוצאים החוצה דרך החריצים. עכשיו נותר לנעול את האזיקונים בעזרת האזיקונים החיצוניים. כך, שימו לב, זה חזק. ולמעלה מתקינים את המכסה הירוק עם הפרומון.
זהו, למעשה המערכת מוכנה להתחיל ללכוד חדקוניות. ההצבה היא פשוטה, אין צורך לחפור, אין צורך לפנות, מציבים אותה על קרקע ישרה עד כמה שניתן ומניחים לה לעבוד. אחת לשבוע או שבועיים, כאשר מעוניינים לנטר את מצב החדקוניות אשר נתפסו במלכודת, ניתן לעשות שתי פעולות פשוטות ביותר: לשלוף את המכסה, להתבונן מלמעלה, לראות נוכחות של פרטים. אם נראה ריק אין צורך להמשיך, אבל אם נראה שיש פרטים, רוצים להוציאם ולמנותם, פשוט שולפים את האזיקונים הרב פעמיים משני הצדדים, מרימים את המכסה, ולמעשה ניתן לגשת בצורה קלה ונוחה אל הקערה ואל הפרטים אשר בתוכה. בסיום הניקוי, ואם יש צורך מוסיפים גם מים, בודקים את מצב כמות האתיל אצטט אשר בבקבוקון, מחזירים בדיוק באותו אופן שעשינו בהתחלה את האזיקונים דרך החריצים, אזיקוני האבטחה מבחוץ, ואת המכסה טיפה ירוק מלמעלה. פשוט קל ונוח.